כתוב במשנה, אם אין אני לי, מי לי. אדם שלא יודע להרים את עצמו, שלא יחשוב שיש מי שירים אותו. אני אומר לאנשים לפעמים, כמה אתם עוזרים לכולם? זה טוב, תמשיכו לעזור, אבל אל תשכח לעזור לעצמך. יש ימים, תנתק את הטלפון שלך, לך, תהיה עם עצמך לבד. שב בבית קפה עם רק עם מי שאתה אוהב, לך לטייל רק עם מי שאתה אוהב, לא עם מי שאתה חייב. עם מי שעושה לך טוב בלב, לך איתו. קח לך יום, יומיים, שלושה ימים. תבנה את הנפש שלך בחזרה. רוב האנשים ששבורים שיושבים כאן, זה כי הם שכחו מעצמם. כי הם שכחו לתת גם לעצמם. את היום הזה, לא לענות לאף אחד. אני, יש לי ימים כאלה, אני מודה. זה רק לאחרונה סיגלתי לעצמי. אתם לא יודעים כמה זה עשה אותי יותר מאושר. כמה זה עשה אותי יותר שלב. יש לי יותר נחת. החיים נגמרים מהר, והם קצרים מדי. ומי שלא מבין את זה, ישאל את המבוגרים שפה. יגידו לו, החיים עוברים ככה בשנייה. אז מה לעשות שהם עוברים מהר ובשנייה? תנצלו כל דקה שיש לכם. להיות עם אנשים שעושים לכם טוב לכם. אל תהיו מי שעושה לכם רע. תהיה רק איפה שטוב לך. קח לעצמך ימים שהם רק שלך. הימים שרק אתה נמצא בהם. כשאתה אומר לעצמך, היום אני דואג לך, כשאתה מסתכל על המראה. היום אני דואג לך. היום אני לוקח אותך לטייל. היום אני לוקח אותך לא לחשוב. היום אני חושב עליך. אני אומר לכם, אם לא תעשו את זה, אף אחד לא יעשה את זה בשבילכם. אף אחד לא יגיד לך, בוא, היום הולכים לטייל. היום אני מפנק אותך. היום אני הולך לטייל איתך. אף אחד, מיכאל. כי אף אחד גם לא יודע מה אתה עובר, אז איך הוא יגיד לך? רק אתה יודע מה אתה עובר. ושאתה עובר, רק אתה יכול לעבור את זה. זה מה אומר המשנה, אם אין אני לי, מי לי.